שלום וברוכים השבים. כפי שהבטחתי לכם, היום נעשה קשרים ונתחיל עם קשר יוני. בואו ניקח נתן לדוגמה. זוכרים את הקונפיגורציה האלקטרונית של נתרן? מתחת למי הוא נמצא? מתחת לליתיום, נכון? אם קונפיגורציה של ליתיום היא 2S1, מה יהיה נתרן? 3S1. זכור שלכל היסודות בטור הראשון אלקטרון ערכיות 1. עכשיו ניקח לדוגמה כלור. כלור נמצא מתחת לפלור. כמה אלקטרונים יש לו בקליפה החיצונית? 7, והקונפיגורציה האלקטרונית היא 3S2, 3P5. כלור ונתרן רוצים להגיע לקונפיגורציה האלקטרונית של גז אציל. איך הנתרן מגיע לקונפיגורציה האלקטרונית של גז אציל? מוסר אלקטרון אחד, ואז הופך להיות בעל קונפיגורציה אלקטרונית של נאון. כלור לעומת זאת יכול לקבל אלקטרון אחד, ולהפוך להיות בעל הקונפיגורציה אלקטרונית של ארגון, וכל אחד מבסוט. לכן, נתרן מתכתי הוא חומר שואף למסור אלקטרונים. איך קוראים לחומר שנותן לאלקטרונים כל הזמן? מחזר. מי שלא זוכר שיחשוב על הגבר שבא לאישה ונותן לה פרח. כל הזמן נותן ומחזר אחריה. נכון? היום אפשר הפוך, אבל נמשיך בכימיה. כלור מקבל אלקטרון. לכן אנחנו אומרים שהוא חומר מחמצן. מחמצן הוא חומר שתמיד לוקח אלקטרונים. האם קיים נתרן מתכתי בטבע? לא. כי נתרן מתכתי הוא חומר מחזר, ויגיב עם מים לקבלת סודיום הידרוקסיד, ומימן אשר מהווה חומר פציץ. אז נתרן מתחבר בקשר יוני לכלור, ליצירת סודיום כלוריד או מלח בישול. שזהו קשר בו אלקטרון מועבר מיסוד ליסוד. לפעמים, אין לנו אפשרות ליצור קשר יוני, היות שבדרך כלל נצטרך מתכת ועל מתכת. הדוגמה הטובה ביותר היא מולקולת המימן. מולקולת המימן יש קשר שיתופי, בו כל מימן תורם אלקטרון אחד לקשר, ומתקבל קשר קובלנטי. במקרה של מימן, או בכל מולקולה דו-אטומית, המכילה אטומים זהים, יהיה שיתוף מולקולת. מלא של האלקטרונים ונוצר קשר קובלנטי לא פולרי. אבל יכול להיות מצב אחר שבו פחמן יוצר קשר עם כלור. באופן עקרוני, אם נסתכל על הטבלה המחזורית, היסודות שנמצאים בצד השמאלי הם המתכות. אלה שנמצאים בצד הימני הם על מתכות. והטור האחרון הם הגזים הצילים. היסוד הכי אלקטרושלילי הינו פלואור. והיסוד הכי אלקטרו-חיובי הוא פרנציום. היות שבקשר בין פחמן לכלור, הכלור יותר אלקטרו-שלילי, הסתברו למצוא את האלקטרונים תהיה גדולה יותר בקרבת אטום הכלור. לכן אנו קוראים לקשר בין פחמן לכלור, קשר קובלנטי, פולרי. זוכרים שלמדתם על מבנה לואיס? הוא טען שכאשר אנו יוצרים קשר קובלנטי, האלקטרונים שמשתתפים בקשר שייכים לשני אטומים, בשיתוף. אז אם יש לנו במולקולת מימן שני מימנים, כל אלקטרון של כל מימן משותף, ולכן נקבל שני אלקטרונים בקשר. כשמימן משתף אלקטרונים, הוא הופך להיות בעל הקונפיגורציה האלקטרונית של גז אציל. זאת אומרת, למימן אחד, יש שני אלקטרונים בקליפה החיצונית, וכך גם למימן השני.
ולשני המימנים קונפיגורציה אלקטרונית של הליום. ואנו מקבלים קשר קובלנטי בודד. בואו נמשיך לדבר על קשר בודד ונראה עוד אפשרויות. כמה קשרים יכול לעשות אטום פלואור? אחד. כל אטום פלואור מגיע עם 7 אלקטרונים. בשיתוף של אלקטרון אחד, כל אטום יוצר קשר בודד, ולכל אטום יש אוקטט. כך קיבלנו מולקולתה פלואור 2. אז איך נסמן את האוקטט? את זוג אלקטרונים שעושה את הקשר נסמן בקף. לאלקטרונים שאינן משתתפים בקשר נקרא אלקטרונים לא קושרים. בהמשך נראה מה יקרה אם ייקשרו. במולקולת מים לחמצן יש 6 אלקטרונים בקליפה החיצונית, ולכן יכול ליצור 2 קשרים. אז אחד מימן מפה ואחד מפה, ונקבל מולקולת מים. שימו לב שמבנה לואיס, בצורה פשוטה ביותר, לא מלמד אותנו על המבנה התלת-ממדי של המולקולה, הוא מספק רק במימד דו-ממדי. אז נסכם את מה שאמרנו. כף מסמן זוג אלקטרונים. בקשר יש 2 אלקטרונים קושרים, ולפעמים קיימים בנוסף זוגות אלקטרונים לא קושרים. בואו ניקח עכשיו אטומים אחרים בשורה שנייה. למשל, פחמן עם 4 אלקטרונים בקליפה החיצונית. הוא יכול לעשות 4 קשרים. ובמידה ונחבר 4 מימנים, נקבל את מולקולת המתאן CH4. בעוד שבוע נלמד יותר על מתאן, כשנתחיל לדבר על כימיה אורגנית. איפה נוצר מתאן המוכר בשם גז טבעי בחיי היום-יום? בגז שמשחררים בעלי החיים ממערכת העיכול ובתהליך ניקוי מים שחורים באמצעות חיידקים אנאירובים. חנקן הוא בעל 5 אלקטרונים בקליפה החיצונית. בסך הכל הוא יכול ליצור 3 קשרים ונשאר עם זוג אלקטרונים לא קושר. חמצן לדוגמה הוא בעל 6 אלקטרונים בקליפה החיצונית והוא יכול ליצור 2 קשרים עם מימן ליצירת מים. פלואור יכול לעשות קשר אחד. בנוסף למבנה הדו-מימדי, אתם רואים כאן את המבנה המרחבי של המולקולות, כדי לדעת כמה מקום פנוי קיים בכל אזור. בואו ניקח עכשיו מולקולת אמוניה, NH3. הנה חנקן בעל 5 אלקטרונים בקליפה החיצונית. אם נקשור לחנקן 3 ממנים, נקבל אמוניה. יש פה זוג אלקטרונים לא קושר, אותו אפשר לתרום למימן חיובי H+. אז בעיקרון, למה חנקן רוצה לתרום את זוג אלקטרונים? כי יש לו צפיפות אלקטרונים גבוה באזור הזוג הלא קושר. ואם נקרב את אותם אלקטרונים לאטום טעון חיובי, הגיוני שיהיה קשר. לכן אנחנו מקבלים יון שנקרא יון אמוניום, NH4+. בואו ניקח אטום חמצן. לחמצן יש אפשרות לעשות קשר כפול. כל אטום משתף את 2 האלקטרונים, ולכן נוצר הקשר הכפול. חייב להיות ברור לנו שזה מאוד ציורי. לא ניכנס לכל נושא ההיברידיזציה ותורת אורביטלים המולקולריים. אז בעיקרון יש לנו 4 אלקטרונים משותפים בקשר. בסך הכל לכל חמצן 8 אלקטרונים בקליפה החיצונית, כלומר אוקטט מושלם. בואו ניקח חנקן שיכול לעשות 3 קשרים, כלומר קשר משולש, כאשר לכל חנקן יהיה 8 אלקטרונים בקליפה החיצונית. בשיעור הבא נסתכל קצת על תכונות של מולקולות, כדי שנבין איך הן אמורות להגיב במצבים נתונים. להתראות!